החטופים לבצע פעולות, וזה דבר שצריך באמת לתת השראה גם לשאר החטופים. ישראל, אני עוצר אותך לרגע כדי לעבור ליולן כהן, כתבתנו, שנמצאת עם חברים של אלמוג מאיר, אחד המשוחררים גם כן. יולן, אנחנו איתכם שם עם השמחה, וגם החיוך של הפנים שלך הוא חיוך שאומר הרבה מאוד. חד משמעית. חד משמעית, כולנו מתרגשים יחד איתכם. כמה חיכיתם לרגע? אלמוג, כמה חיכינו לך. בבית. סוף סוף, כמה רוצים לראות אותו, לחבק אותו, רק לראות שהוא בסדר, יאללה, כמה התגעגעתי לך, אלמוג. ושכל אחד... מתי שמעתם את הבשורה? תספרו לי. לפני שעתיים? חיכינו שזה יהיה עם עימות, וקיבלנו את זה, פשוט כולנו היינו בריגושים, והתחלנו לבכות כולם ביחד, ושמחנו כל כך. שכל החטופים יחזרו מהר. אמן, אמן. מה שאתה מתרגש, ואנחנו מתרגשים יחד איתך. בטח, אי אפשר לא להתרגש במצב כזה. זהו. חיכינו להם. עם ישראל חי, עם ישראל. רואים את ההתרגשות הגדולה. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי, עם ישראל. ספר לי, דני, הספקתם לדבר עם המשפחה? לא, עדיין לא הספקנו, לא נגיע בטלפון, רק מעניין אותי לדעת שהוא בסדר, שהוא חזר ושכולם בסדר, שכל החטופים יחזרו בעזרת השם כמה שיותר מהר. אמן. ישראל זיו, אנחנו... של דובר צה"ל דניאל הגרי, שפונה גם לחטופים שעדיין נמצאים שם, אומר ישראל נחושה להחזיר את החטופים, אלה שבחיים ואלה שלא בין החיים.